כן, נכון, בועז, אנחנו נמצאים כאן עם בני בן מובחר, ראש מועצה אזורית המבואות החרמון. אנחנו מלווים לאורך המשדר הזה קולות של תושבי הצפון. אנחנו רוצים גם לשמוע מה התשובות שאתם בסופו של דבר מקבלים. נפגשתי עם ראש הממשלה בנימין נתניהו לפני שבועות אחדים. בסופו של דבר, אנחנו מכירים את החששות של התושבים. מה התשובות שאתם מקבלים? מה אתם בסופו של דבר שומעים ומה אתם מוסרים לאותם תושבים? אנחנו לא מחכים לקבל תשובות. אנחנו אומרים את מה שאנחנו רואים כאן, חיים כאן, נולדנו לזה, ואנחנו מצפים מממשלת ישראל, מהקבינט הביטחוני, מראש הממשלה ושר הביטחון, שהם ידאגו שהשביעי לאוקטובר לא יחזור ולא יגיע לכאן לגליל ולגבול הצפוני. אנחנו מבקשים ודורשים רצועת ביטחון 1701, כל המספרים האלה הם יפים. אנחנו לא רוצים לראות רדואן אחד, חיזבאללה אחד, שיושב כאן על הגדר ומזעזע כאן את כל המערכת ומאיים על כל המערכת. ואני אומר כאן, ראש הממשלה, פגשנו אותך, אמרנו לך את הדאגה שלנו, הדאגה היא דאגה אמיתית. תושבי קו העימות בגבול הצפון לא יחזרו עד שלא יהיה כאן שקט וביטחון. לא רק הביטחון הצבאי, אלא גם חוסן לתושבים שלנו ולזוגות הצעירים, לבוא לכאן, לחזור לכאן ולבוא ולבנות כאן את ביתם. אני רוצה להתחבר לדברים שאתה אומר, כי רק אתמול אתה מספר לי שאתה היית סמוך לזירה שבה פגע טיל נונטט ברכב, ליד בית הלל, בסופו של דבר יישוב, גם לא יישוב שנמצא על הגדר. אמור, תספר לנו מה היה שם, אתה היית בסמוך, ובסופו של דבר זה גם משפיע מן הסתם על התחושות של התושבים שמתגוררים באזור הזה. אחד היישובים היפים שמבואות החרמון, לא ציפינו שיגיע לשם נונטט בכינון ישיר ומדויק, אבל אנחנו מודאגים, אנחנו מביעים את הדאגה שלנו, ואנחנו אומרים לכולם, 0-9 מאוים משמעותית, צריך לנקות אותו מכל הכוחות שנמצאים כאן על הגדר. צריך להביא לכאן ביטחון אמיתי, וזה לא מעניין אותי עכשיו כמה זמן תעמוד כאן, יעמוד כאן המשחטות של ארצות הברית, נושאת המטוסים. אני מצפה מממשלת ישראל, מהקבינט הביטחוני, לדאוג לכך. אני לא אומר גם ולא מבקש לוחות זמנים. אני סומך על צבא הגנה לישראל שיסיימו את מלאכתם בדרום, וצריך לנקות שם את החמאס, לטחון אותו. אבל הגבול הצפוני, אנחנו נספוג, נהיה במקום מוגן וננשח את השפתיים עד שהצבא שלנו יתפנה ויקבל את ההחלטה לבוא לכאן ולנקות את הקו הביטחוני שלנו. אני רוצה בדיוק לשאול אותך בהקשר לאמירה הזו שלך, כי אנחנו מתחילים לשמוע בשבועות האחרונים יותר ויותר אמירות שמתחילות לרמוז לכך שאולי החיזבאללה כבר מורתע, שאולי יש הישגים שאי אפשר לדבר עליהם. האמירות האלו מרגיעות אותך או שאתה דורש משהו אחר? אני דורש את מה שאני אומר, ואמרתי גם לראש הממשלה וגם לשר הביטחון. אין מצב שאנחנו נשען על זה שאומרים לנו שום דבר, זה הכל בלוף, וראינו את זה אתמול. אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את הניסיונות, אנחנו רואים את הפחד שלהם. ויש להם ממה לפחד, כי הצבא שלנו הוא חזק, ואני מאמין בצבא שלנו, והצבא שלנו צריך לקטוש את דרום לבנון ולמחוק אותו. לפני חודש וחצי, חודשיים, אמרתי, ניקח את ה-D9, נוריד את הקף ונמשיך. צריך לנקות וליישר את השטח הזה מכל רדואן וכל חיזבאלון. הם צריכים להיות תחת מקומות מוגנים, הם צריכים להיות במחילות, לא אנחנו. אני רוצה לשאול אותך לסיום שאלה קצת אחרת. המלחמה הזו, כידוע לכולנו, פרצה במוצאי שמחת תורה בשבעה באוקטובר. מנגד, אנחנו תכף מתקרבים כבר לחג החנוכה. בשנים רגילות, המועצה האזורית מבואות החרמון הייתה מן הסתם מלאה בישראלים שהיו מגיעים לטייל. אתה דמיינת שבמקום להתעסק בדברים האלו, אתה תמצא את עצמך כאן עומד לידי עם נשק הכי קרבי שיש בעיצומה של מלחמה? תשובה היא לא, האזור שלנו חי ומתפרנס מחקלאות ותיירות. לצערי הרב, החקלאות, אנחנו בחלק גדול מהמקומות עזבנו את זה
איך שזה בשטח, הצימרים ריקים, כל ענף התיירות כאן עומד דום, לא זז. ואני מאוד מקווה שממשלת ישראל ימצאו את כל התמיכה לגבות אותנו ולתמוך בנו, ואנחנו כבר היינו רוצים לראות את מכללת תל חי כאוניברסיטה, ואת המכללה הטכנולוגית כבר עובדת. אנחנו שומעים את הדברים האלו, בקשות בהחלט לגיטימיות, ואנחנו נחזור עם הכל הזה אליכם לאולפן.